יש רמז מפורסם ששלהבת שווה בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. מדובר זה אהבת השם יתברך. אבל יש בזה גם כן קשר ושייכות לאהבה, אהבה ואחווה, שלום וראיות בין החתן והכלה, שכל יסוד הבניין הדיעד שתהיה אהבה, אהבה אמיתית, אהבה גדולה, אהבה ואחווה, שלום וראיות. אז נאמר איזה וורט איך לקשר את הבכל לבבך ובכל נפשך ובכל מודך לחתן ולכלה שלנו. שתהיה אהבה ביניהם בדוגמת, מצד אחד הפי פשעת כתוב בתניה, שאהבת השם כל כך גדולה שזה במידה מסוימת מבטל, זה החשבון האהבה של בני המשפחה, כך כתוב בחזר. צריך לאהוב את השם יותר מהכל. ומצד שני, בהמתקת העניין צריך ללמוד באהבת השם גם איך לאהוב אחד את השני. מן הסתם אנחנו זוכרים את הפעילות של חזר, מה זה בכל לבבך ושני יצריך, בכל נפשך ונוטל את נפשך, בכל מעודך, בכל ממונך ובכל מידה ומידה שמודד לך, הווי מודד לו מאוד מאוד, זה ודאי צריך מיד לאמץ. שבמסיבה כזאת, שמחה כזאת, צריך להודות לשם מאוד מאוד, מאוד מאוד זה בלי גבול, עד בלי די ממש, להודות לשם. זו המדרגה הכי גבוהה של האהבה. אפשר להתחיל מזה. בני זוג שחיים חיים מאושרים. אז כמו שכל בוקר קמים ואומרים מודה אני לפניך, כל יום בחיים היחד והאחד של החתן והכלה צריך להודות לשם על הקשר בינינו, על מי המציא, מצא אישה, מצא טוב, יפק רצון מהשם הטוב. אבל הממציא זה הכל השפע, זה נס. זיווג זה נס מן השמיים. וצריך להודות, נישואין זה גם לשון נס, צריך להודות מאוד מאוד, זה כבר בכל מאודך. את האהבה שמוצאת את הביטוי שלה בהודיה לשם עד בלידי. מאוד מאוד. ונחזור להתחלה, מה זה בכל לבבך? בכל לבבך על פי פשט, מה קורה בלב שנפגשים מי שעתידים להיות חתן וכאלה? דבר חשוב ביותר, גם הרבי כותב את זה במכתבים, חייבים להרגיש משיכה. משיכת הלב, אחד לשני. עכשיו, העצם המשיכה שנמשך אליך, גם על השמש עצם, מושכני אחריך נרוצה, התחלת שיר השירים. את עצם המשיכה אחד לשני, זה נקרא בכל לבבך. מה זה כבר בכל נפשך? לא רק שאני נמשך אלייך, אני מת עלייך. בכל נפשך, הרי זה אפילו נוטל את נפשך. לא מספיק להימשך. זה הביטוי מחודש של היום של השפה המדוברת. צריך להיות, כמו הביטוי הזה, צריך להיות כל כך הרבה אהבה, שכמו שנסביר בהמשך, מה זה אני מת עליה, שאני מוכן לבטל את כל הרצונות שלי בשביל הרצון שלך. כתוב שבכל נפשך, המילה נפש זה השם רצון בתנ"ך. אז בכל נפשך זה בכל הרצון. מה זה כל הרצון? לא רק שאני רוצה מאוד, שאני כל כך רוצה שאני מבטל את הרצון שלי לרצון שלך. זה נקרא שאני מת עליך. הרצון שלי זה כבר לא פונקציה. העיקר זה הרצון שלך. כמובן שאני אומר את זה, זה מוסר לחתן, גם אצל הקלה יש אותו הדבר בכיוון השני.
אז אם יש כבר בכל לבבך שזה משיכה, משיכת הלב, יש גם בכל נפשך שזה ביטול רצון, וזה רצון שהוא בעצם ביטול רצון מוחלט, כמו שכתוב בפרקי אבות, עשה רצונך כרצונו, בטל רצונך מפני רצונו. את התכלית של עשה רצונך כרצונו זה בטל רצונך מפני רצונו. זה בכל נפשך. אז מה זה בכל מאודך? כנראה שבכל מאודך, שגם כשאני מת עליך, יש לי כוח אדיר לקום לתחייה, להשקיע בבית שלנו המשותף את כל הכוח שיש לי לבנות בית בעניין הדיית. שצריך הרבה להשקיע כוח, גם כסף, לכן חזר אומרים שזה הולך על כסף. אבל הפשט הכי פשוט זה מעודך, זה כוח ומאמץ גדול ואדיר שאני משקיע בפרויקט הזה. עכשיו הפרויקט זה לבנות ביחד בית. אז כל כולי עכשיו מוקדש ומושקע בתוך זה. זה בכל מעודך. שזה בעצם אחרי שאני כבר, מה קורה שמש... אפילו נוטע את נפשך, האדם הוא כבר לא פה. גם אז, אם הוא יעשה מאמץ, הקיצו ולמנו שוכני יפה. חושבים שזה תל תחייה. זה פשוט ששם כבר הוא מתעורר, נמאס לו שם. צריך לקום. לקום מתוך הכביכול הקבר, זה בכל מאודך.